רגע, זה אדום? מעולה. תודה רבה. ערב טוב, חברים וחברות, איזה זכות כל אחד ואחת. ממש מתנה גדולה. מה שרציתי לגעת הערב עדיין בתחילת שנה, בעצם מתחילים את ההתכוננות שלנו לשנה הזאת, ורציתי לגעת בכוח מאוד מאוד חזק שיש בתוכנו, שהוא מבקש שלום עליכם. איזה זכות, איזה כיף שבאתם. יש פה חתן וקלה מדהימים ונפלאים, פני שבוע וחצי. יש, איזה אלופים אתם. אנחנו עוד נקדיש לכם שיר. אז אנחנו מתחילים את השנה עם כוח מאוד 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 חזק של לגעת בנקודה אמיתית שיש בכל אחד ואחת מאיתנו. כוח הלוחם, כל אחד מאיתנו יש בתוכו לוחם, יש בתוכה לוחמת. וזו נקודה שרציתי לגעת הערב. מה אנחנו עושים עם הכוח הזה? זאת אומרת, הכוח הזה של הלוחם, של הלוחמת, הוא כוח שיכול לרפא את החיים שלנו, להביא אותנו למקומות מאוד מאוד טובים, והוא גם כוח שיכול להרוס לנו את החיים באופן עקבי. כנראה כמו הרבה כוחות. אבל כוח הלוחם הוא כוח בעצם שאני פוגש אותו בהמון המון מצבים בתוך החיים שלי. בעצם כשאני בעצם לא מברר את הכוח הזה, אז אני נמצא בהמון המון מלחמות קטנות. במאבקי כוח. מאבקי הכוח הם בעצם נמצאים סביבי בכל מיני תהליכים, בכל מיני מערכות יחסים כאלה ואחרות, שבהם אני מוצא את עצמי פשוט רב עם הבן אדם שנמצא לידי. המון ריבים קטנים. והריבים האלה הם מבקשים כוח של רפואה. לפעמים אני רב עם בן אדם, עם בן זוג שלי, בת זוג, או עם הילדים שלי, או עם ההורים שלי, או שאני רב עם עצמי. והמאבקים האלה, מאבקי הכוח, המריבות, המלחמות הקטנות, אלה דברים שבעצם אני יכול למצוא אותם סובבים סביבי, הולכים איתי במשך תקופות מאוד מאוד ארוכות בחיים, ומתישים, פשוט מתישים את הנפש. המון זוגות מוצאים את הקץ שלהם אחד מהשני, כי הם פשוט כבר התעייפו מלריב, התעייפו מלהיאבק. הנקודה להתעייף מלהיאבק זה נקודה נפלאה, רק צריך למצוא אותה בזמן, שהיא תאפשר לי להתעייף מהמאבק, ולא להתעייף מהבן אדם שלידי. פלא גדול. יש לנו בעצם את המקום הזה של המאבקים האלה, שאני גם יכול למצוא את עצמי נאבק בעצמי, נלחם במי שאני, נלחם במציאות של החיים שלי, לא מסכים לקבל אותה, רב עם מה שהחיים אומרים לי כל יום, ואני רב, אני אומר לא, זה לא יכול להיות ככה. אני יכול לעשות את זה בשם הדת, בשם האמונה שלי, בשם המוסר. הפלא הגדול בחיים שאני יכול להיות לא קשוב בכל צורה אפשרית. זאת אומרת, אני יכול להיות לא קשוב בשם הדת, כי צריך למסור את הנפש על הדבר הזה. פירוש, צריך להיות לא קשוב עכשיו, בצורה מאוד מאוד משמעותית. הרבה פעמים המילה מסירות נפש, המשמעות שלה זה בעצם להיות לא קשוב. זה לא קשור למסירות נפש. כן.
כשאני בעצם מוצא את עצמי במאבק יומיומי על החיים שלי, או יותר נכון נגד החיים שלי, או נגד החיים של הבן אדם שלידי, אני פשוט לאט לאט מתעייף, וכוח הלוחם שבי נחלש, כי הוא לא מוצא את המקום שלו. אני לאט לאט מבין שלהיות לוחם זה לא טוב, ובעצם להיות לוחם זה תפקיד של ריפוי. אם אני לומד לקחת את הלוחם ואת הלוחמת ולהעמיד אותם במקום שראוי להם להיות, על מה אני נלחם, פלא גדול. לחימה זה מלשון הלחמה, חיבור, פלא גדול. מוציא לחם מן הארץ, פעולה שבעצם אנחנו לפעמים נלחמים בשבילה, והיא יוצרת בעצם מולחמת מהמון המון המון מרכיבים שונים. כשאני נלחם, אז אני בעצם לאט לאט מתחבר. לחימה זאת היא הלחמה. כשאני נלחם על משהו, אני לאט לאט יותר ויותר מזדהה איתו. פלא גדול. שלום עליך. כשאני נלחם על בן אדם, אז אני מזדהה עם הבן אדם הזה. כשאני נלחם עם אידיאולוגיה, אני מזדהה עם אידיאולוגיה. ובעצם כשאני מוצא את עצמי נלחם על 50 דברים ביום, אני מזדהה עם 50 דברים ביום. איזה דבר מעייף זה להזדהות עם 50 דברים שונים ביום. דבר מתיש מאוד. אני בעצם מוצא את עצמי שזה ממש ממש חשוב לי הדבר הזה. זאת אומרת, זה ממש חשוב לי, אני לא סתם נלחם על זה, אני כבר מולחם עם זה, זה חלק ממני. בעצם אם אני לא לומד את סוד הלחימה, אז אני מוצא את עצמי נלחם על כל דבר. אני מאבד את הדיוק הזה, את הרגישות של מין יכולת להמאם דברים, להגביר דברים, דברים שמפריעים לי מאוד, דברים שלא מפריעים לי בכלל, דברים שאני לא חושב עליהם. ברגע שהכל נהיה לי בעצם עקרוני, אני מזדהה עם כל דבר, זה חלק בלתי נפרד ממני. זאת אומרת, אם תוריד את זה, אז אני לא יכול לשחרר את זה. כן? אני יכול להילחם בכל מיני צורות לא מודעות בעצמי, גם בחיפושים שלי מול החיים, כל דבר נהיה לי בעצם רלוונטי. ברגע שכל דבר נהיה לך רלוונטי, אז מצד הבן אדם ששומע את זה, הוא אומר, טוב, אז שום דבר בעצם לא רלוונטי. פלא גדול. דוגמה, ילד שנמצא באיזה מערכת חינוכית, או לחילופי נמצא בגן, סתם אני צוחק, וסתם אני באמת צוחק, סתם היה ככה, חצי צוחק. והגננת אומרת, טוב, ילדים, כולם עכשיו לשבת, זה ממש חשוב לי שתשבו. ויש ילד אחד שהוא עומד, והיא אומרת לו, זה ממש חשוב לי אבל שתשב, ואני רוצה לעמוד. מה תעשי לי? שב, לא רוצה לשבת. טוב, לא רוצה לשבת. עכשיו הולכים כולם לגן משחקים, זה ממש חשוב שנלך כולנו לגן שעשועים בחוץ, אבל הוא נשאר בתוך הגן. כולם עכשיו הולכים לגן בחוץ, זה מאוד מאוד חשוב לי. אבל אני לא הולך לשם. תלך, מה תעשי לי? איזה בעיה זה שילד מעמיד לך את המקום הזה שאומר, מה תעשה לי? אתה עובד עצות, אתה אומר, תשמע, אני גדול ממך, אני יכול פשוט לעשות לך משהו פלילי. אבל אני יודע שאתה תתלונן עליי. אני אבוד פה בסיפור הזה. בעצם ברגע שיש לי המון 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 דברים עקרוניים, אז גם הילד הוא לא יקשיב לי. הוא יגיד, זה בן אדם של סתם רוצה להציק לי, אז גם אני אציק לו בחזרה.
אין בעצם מערכת יחסים של הערכה. אותו דבר במערכת יחסים של זוגיות, ברגע שבן אדם כל דבר מפריע לו, כל דבר נהיה עקרוני, אז הבן אדם שלידו פשוט מנתק את מערכת ההקשבה ומפסיק להעריך את זה. ברגע שאני אומר, אם אני לא עושה את הבירור הזה, מה מפריע לי ומה לא מפריע לי, אז אני מזדהה עם כל דבר. זאת אומרת, כל דבר שתעשה, כל דבר שאני אצטרך לוותר עליו, כל דבר שאני אצטרך להתגמש עליו, הוא יהיה בעצם לוותר על חלק מהאישיות שלי, וזה בלתי נסבל, החוויה הזאת שאני מוותר על האישיות שלי. אבל מה אם בעצם אני אגלה שאני יכול להתגמש עם רוב הדברים שאני עושה? אני יכול למצוא בהם את התנועה, אני יכול למצוא בהם את הדיאלוג, את השיח, ויש דברים שבהם אני, הם באמת, באמת עקרוניים לי, ועליהם אני הולך להילחם כי אני מזדהה איתם, הזדהות מוחלטת, על הדברים האלה אני מולחם איתם. אבל שאר הדברים, אני לומד לאט לאט להיות איתם בתודעה גמישה יותר, שלומדת לראות דברים שאני משחרר לחלוטין, זאת אומרת שלא באמת אכפת לי מהם, ואני לומד שכמו שיש דברים שממש אכפת לי מהם, יש דברים שממש לא אכפת לי מהם. אני מגדיל את הדברים שאני מוכן לפתח גמישות כלפיהם, כדי לפתח את הדברים שבאמת הם חשובים לי, שאותם אני בעצם רוצה להגדיל. כל עוד אני לא לומד לעשות את הרזולוציה הזאת שיש דברים שהם לא חשובים לי בכלל, ויש דברים שחשובים לי קצת, שומע לך, ויש דברים שהם חשובים לי מאוד, והם צריכים להיות מעט דברים, אז זה מאוד מאוד כואב המפגש מול העולם. זה מאוד מאוד כואב המפגש מול עצמי, כי אני כל הזמן נלחם בעצמי, כי אני בעצמי לא עונה רוב הזמן על הציפיות של עצמי. אז למה קורה, מה גורם לזה שחשוב לי כל הדברים? כשחשוב לי כל הדברים, זה קשור לזה שאני לא מחובר נכון לכוח הלוחם שבי. זאת אומרת, כוח הלוחם שבי, הוא עדיין לא מצא את מקומו בתוך מערכת הזמן. אני חייב למצוא את כוח הלוחם שבי בחזרה, כדי שהוא יהיה לוחם של אהבה, ולא לוחם של שום דבר אחר. כשאני לא יודע לעבוד עם כוח הלוחם שבי, אז אני נלחם על המון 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 דברים. והמלחמות הקטנות האלה, הן מפרקות לי מערכות יחסים. אני נלחם עם הבן אדם שלידי, על איך שהוא חי, על מישהו. זאת אומרת, אני עוד לא יודע לעבוד עם כוח הלוחם שבי. יש פסוק על כל פשעים תכסה אהבה. רבי נחמן מפרש את הפסוק הזה, על כל פשעים תכסה אהבה. רבי נחמן מפרש את הפסוק הזה, והוא מביא שכשיש את ברית האהבה בין שני אנשים, אז פתאום האהבה הזאת יכולה לכסות על המון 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 דברים קטנים. אהבה היא נותנת מין פרופורציה אחרת. לפעמים זה גם יכול להיות כוח לא פשוט, כי לפעמים אהבה היא גורמת לסנבור. אבל אני מדבר על מציאות שאהבה היא פשוט נותנת פתאום את הדברים בפרופורציה הנכונה. אני כל כך אוהב את הבן אדם הזה, שאני לא שם לב שהוא תמיד מאחר לי בשתי דקות. לא שם לב לזה, זה שולי לי. זה משהו שהוא איכשהו עובר שם. שהוא משאיר הדלת קצת פתוחה כשהוא נכנס. שהוא, אבל פתאום כשנפגמת ברית האהבה, ככה רבי נחמן אומר, קורה איזה מין משבר מאוד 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 רציני, פתאום צפים כל החסרונות שיש בעולם. אתה פתאום רואה גוש של חסרונות מולך. אתה מסתכל על הבן אדם ואתה רואה איך הוא אוכל, אתה רואה את הגרוגרת שלו עולה ויורדת, ואתה אומר, זה הדבר הזה. ואתה שם לב שבאופן עקבי תמיד נשאר לו איזה שביב של מזון בין השיניים שהוא לא מנקה אותו אחרי שהוא גומר לאכול. ואתה רואה שהוא אף פעם לא סוגר את הדלת אחרי שהוא נכנס. אף דלת. הוא פותח מגירות ומשאיר אותם פתוחות, ארונות ומשאיר אותם פתוחים. דרך אגב,
אגב, זה מבוסס על סיפור אמיתי. אני ממש גיליתי את זה על עצמי לא מזמן. זה דבר... המקום הזה הוא מקום שהוא בעצם מאפשר, המקום הזה הוא מקום שמאפשר לי לאט לאט, כשאין לי את ברית האהבה, כשברית האהבה היא בעצם נמצאת במקום שהוא מחוסה ממני, שנפגע לי ברית האהבה מול הבן אדם שלידי, אז אני מתחיל להיכנס איתו במקומות הכי קטנים על כל דבר. אני אתפוס אותו על כל דבר. זאת אומרת, אם אתה פתאום רואה בן אדם שכל תנועה שלו מעצבנת אותך, אבל ממש מעצבנת אותך, ברמה שאתה יכול לעשות על זה עבודה או לא לעשות על זה עבודה, אז זה יכול להיות אחד משני דברים, או שאתה ממש עייף, או שנפגם לכם ברית האהבה. כן. ואם נפגם ברית האהבה, אז בעצם אני צריך להסתכל על מה אני נלחם. האם אני נלחם בזה של לחנך את הבן אדם איך לאכול, איך לסגור מגירות, איך לחייך, איך להגיד שלום, או שאני נלחם פה על האהבה שלנו, על השורש של הדבר. כל עוד אני נלחם על המסביב, אז אני מולחם עם הסביב. זאת אומרת, אני עושה עבודה לא מודעת ואני מזדהה עם כל דבר. אני באמת מאמין לזה שזה ממש ממש חשוב הדבר הזה. ואני מאמין לזה שאם הבן אדם הזה יסגור את הדלת, יאכל יפה, יפסיק לעלות ולהוריד את הגרוגרת שלו, אז החיים שלנו יראו אחרת, סוף סוף. אז תשרה אצלנו השלום והשמחה בבית הזה. אבל ברגע שאני אומר, על מי אני עובד? מה זה קשור בכלל? זה, מתי זה מעניין אותי? צפו כל הדברים האלה כי נפגע לנו ברית האהבה. אני צריך לחזור ולחבר את הברית הזאת מחדש. להיות לוחם של ברית. להיות לוחם של אהבה. פלא גדול. הברית עצמה, ברית אהבה נפגעת לא מדברים חיצוניים. ברית עצמה נפגעת מחוסר אמון. ברית עצמה נפגעת מזה שיש לי אלבון מאוד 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 גדול שאני סוחב על הבן אדם שלידי. ברית עצמה נפגעת מאלף ואחד דברים, אבל לא מדברים חיצוניים. מדברים שאני כבר לא סומך על הבן אדם שלידי, באיזשהו רובד. אני לא סומך על זה שהוא יהיה לידי. אני לא סומך על זה שהוא אוהב אותי. אני לא סומך על זה שהוא נמצא שם. אני לא סומך עליו בכלל. אין בינינו את ההלחמה הזאת שעליה אנחנו נלחמים, כי יש טעם להילחם על דברים מסוימים בחיים, על חלומות. מלחמה, הלחמה, חלום, פלא גדול. החלום שלך זה בעצם הנקודה שעליה אתה נלחם, אם אני בעצם אחזיר את הלוחם למקומו הראוי. בוודאי, בוודאי גם כן יכול להיות, אבל עכשיו אנחנו נענה על זה, וגם עכשיו אם זה בסדר, פשוט אני קצת צריך לצוף תוך כדי מילים, בגלל שיש לי בעוד קשב וריכוז, אז אנחנו ננסה אחרי השיעור, מי שרוצה שישאל עוד שאלות בשמחה רבה. בוודאי שברית האהבה יכולה להיות גם ביני לבין עצמי, בוודאי שאני כבר לא סומך על עצמי, שאני לא אוהב את עצמי, ושאני כן נכנס בעצמי. כשאני הופך להיות המחנך של עצמי, זה אומר שאני חוזר, להיות, זה אומר שבעצם אני כל כך לא סומך על עצמי, שאני תופס את עצמי בקטנות, בנקודות הקטנות האלה. ואז זה מחזיר אותי להיות, שוב פעם, במלחמות הקטנות, ולא במלחמה האמיתית. מלחמת אהבה. להיות לוחם של אהבה, לוחם של אור, לוחם של חופש. יש בזה סוד מאוד מאוד גדול, בגלל שככל שאני מתרגל את הדבר הזה, אני מזהה שיש המון דברים שאני נלחם עליהם, ובזה אני יוצא ידי חובת המלחמה שלי, כשבעצם לא על זה באמת אני רוצה להילחם. כוח המלחמה, כוח הלוחם שבי, הוא עוזר לי לשמור על המרכז של האישיות שלי.
על המקום שנקרא אנוכי השם אלוקיך, על הגילוי הזה שנקרא אנוכי, דיברנו על זה בכמה וכמה מפגשים, שזה מלשון אנכי, אנכי השם אלוקיך, בעצם כל הנקודה של עמוד המרכז, עמוד השדרה, נקרא אנכי. כשאני נלחם, אני שומר על הזהות שלי, ובאמת, אני נלחם על זה. אבל יש דברים שבאמת שווה להילחם עליהם, ויש דברים שזה ממש חבל שאני נלחם עליהם. יש דברים שבאמת המלחמה עליהם היא פשוט מיותרת. לא רק שהיא מיותרת, היא מסיחה לי את דעתי מהדבר האמיתי שעליו אני צריך להילחם. על האהבה שלנו, על האהבה שלך לעצמך, על האהבה שלך לעצמך. כל המקומות האלה בעצם כשאני לא נלחם עליהם, אני נלחם על דברים האחרים. המלחמות הקטנות הן בעצם מעסיקות לי את הדעת מלהילחם על המלחמות הגדולות, על המלחמה הנכונה. הלוחם הוא לא אמור להיות אלים בכלל, הוא אמור להיות אוהב, הוא לא אמור להיות אגרסיבי, אבל הוא אמור לדעת, יש לו איזה נקודה שהוא יודע מה יקר לו בחיים, הוא מזהה את האוצר שלו, את החלום שלו. אני רוצה להיזהות במערכות היחסים שלי, מול איזה אנשים אני נלחם בהם. מסתכל ביום יום, אם אני מסתכל ביום יום ואני עובר את האנשים שאני מכיר בחיים שלי, אני זהה שיש כל מיני ומיני אנשים שבהם אני פשוט נלחם כל הזמן. יכול להיות שאחד מהאנשים המרכזיים האלה זה אני, באמת, כמו שהזכרת מקודם. ואני מזהה את הדבר הזה, הזיהוי הזה הוא מאוד מאוד חשוב לי. אם אני אעצור ואני אסתכל על המלחמות הקטנות האלה, אני צריך להסתכל בתוך אותה מערכת יחסים, מה באמת החלום שלי מול הבן אדם הזה. על מה אני באמת נלחם, פלא גדול. זה סוד מאוד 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 גדול, כיוון שככל שאני לומד אותו יותר, אני מסתכל על כמה דברים אני בעצם משיח את דעתי, ומתוך, ומה באמת הנקודה שעליה אני באמת חולם. אחד מהפירושים שרבי נתן מפרש על, על הפסוק ממרחק תביא לחמה, המזמור הזה של אשת חיל, ממרחק תביא לחמה, אז הוא אומר שלחמה זה המזון שלך, החלום שלך, הלחם שלך, אני צריך ללמוד להביא אותו ממרחק, כי הוא אף פעם לא נמצא בעצם בכאן, בצורה בעצם הלא מודעת שלי. אני צריך לזהות אותו בצורה מודעת, הוא מתחבא בתוך הדברים. ככל שאני מזהה אותו יותר, אז אני יכול להתחיל לשוחח איתו. אני בעצם מזהה על מה אני באמת נלחם. זה פלא מאוד מאוד גדול. בשביל זה אני חייב לעבור עבודה של בירור, שאני מברר מה חשוב לי, מה קצת חשוב לי, ומה לא חשוב לי. פלא גדול. יש סיפור שאני גדלתי עליו מבית אמי היקרה, אמא שלי. אמא שלי היא סוג של טיפוס מאוד מאוד מיוחד. יש לה כל מיני סיפורים, המון סיפורים. אני גדלתי על, אני חושב, אלפי סיפורים כשהייתי ילד. אחד מהסיפורים זה על הזוג שחיו בכפר ולא ידעו מה זה לריב. פלא גדול. ככה הסיפור הזה מספר על שני אנשים, איש ואישה, שחיו בכפר, וחיו בכפר שאין בו אף בן אדם, רק האיש והאישה. הם היו אוכלים, שותים, פעם בכמה זמן, האיש היה הולך לשוק שבעיר, הולך להביא אוכל, מוכר משהו וחוזר לאשתו, והם חיו באהבה, בשמחה, במתיקות. יום אחד מגיע אליהם אורח, והוא מספר להם, ואז רבתי איתו כמו שצריך. והם מסתכלים עליו במין מבט כזה תמוע, שאומר, מה הכוונה רבת איתו? אומר, רבתי איתו. אומרים, מה הכוונה רב? אומרים, מה, אתם לא יודעים מה זה לריב? אומרים, לא, אף פעם לא שמענו כזה דבר. אומר, מה, אתם רציניים? תקשיבו, לריב, לריב. אומרים לו, לא יודעים מה זה לריב. אומר, העולם עומד על מריבות, מה זה לא יודעים מה זה לריב? אז אומר, אתה יודע מה? טוב, תקשיב, אתה תלך ביום רביעי לשוק, ילמדו אותך מה זה לריב.
תגיד להם, אני רוצה לריב, שלמדו אותך. אומר, טוב, בסדר. הולך ביום רביעי לשוק, מתרגש, חוזר הביתה, אשתו אומרת לו, נו, למדת מה זה לריב? אומר לה, כן. אומרת לו, נו, אז מה זה? אומר, אני אראה לך. אומר, בואי נראה רגע אחד. אומר, מה את אוהבת? אומרת לו, מה הכוונה? אומר, תגידי לי פה חפץ שאת אוהבת. אומרת, את האגרטל הזה. אומרת לה, תחזיקי אותו. מחזיקה אותו. את אוהבת אותו מאוד? אוהבת אותו, כן. אני אוהבת אותו, את האגרטל הזה. אומר לה, אבל אני רוצה אותו. היא אומרת לו, אז כך. פלא גדול. זה הסיפור, ככה הוא נגמר דרך אגב. פלא גדול. יש בעצם בדבר שאני מצליח להפוך אותו ללא רלוונטי, אין שם מריבה. ככל שאני יותר לומד על מה אני לא צריך להילחם, אי אפשר להילחם איתי. אני מוגן. זאת אומרת, ככל שאני מתחבר לכוח הלוחם שבי, אי אפשר להילחם איתי במה שהוא לא משנה לי. ומה שהוא משנה לי, גם יהיה קשה להילחם שם, כיוון שהמקום הזה הוא מקום שהוא מלא באור, הוא לא מלא במריבה. הוא חלק ממני. הוא מאוד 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 ברור לי. ככל שאני מזהה שיש בי יותר ויותר מערכות יחסים שבהם אני מתנגח עם המציאות, שזה לא משנה מהמציאות הזאת, זה בן אדם שנמצא לידי, שהוא מעיב עליי, ועוד בן אדם ועוד בן אדם, או שאני מעיב על עצמי, ועוד מעיב ועוד מעיב, ועוד מעיב על עצמי, ככל שאני מזהה את זה, אני רואה שחסר בי הלוחם שבי. היית אומר, וואי, אתה כל הזמן נלחם. אתה נלחם, אבל לא נכון. פלא גדול. פלא גדול. זאת אומרת, אני כן צריך לחזק את נקודת הלוחם שבי. לעשות עבודת בירור אמיתית על מה אני נלחם. כי הדבר שעליו אני נלחם, איתו אני מזדהה. ברגע שאני מזדהה עם 1,000 דברים שהם חשובים לי, שמקרוניים לי, שאם אני מוותר עליהם, אני מוותר על חלק מהזהות שבי, אז אני מפזר את הזהות שלי בכל נקודה ונקודה. ברגע שאני מזהה שיש דברים שהם חשובים לי, אבל גם אני יכול לוותר עליהם. אני גם יכול להיות שם בנקודה שאני מחזיק אותם. אני אוהב את האגרטל הזה, אבל כך, כמו שאמרה הגברת הנחמדה הזאת, שלך תדע אם היא הייתה או לא הייתה. אבל כך, ויש את הדבר שהוא אחסתי ולא הרפנו, שכנראה שהם נלחמו על זה הרבה מאוד, הזוג הזה באותו כפר. הם נלחמו על הקשר של האהבה שלהם, על החיבור שלהם, על המתיקות שלהם. כשאני נלחם על זה, אז זה נקודת המוצא שעליה אני שם את החיים שלי, את הדגש שלי, פלא גדול. יש מושג שנקרא היכלי התמורות. אחד מהפירושים למושג הזה של היכלי התמורות, זה בעצם תודעה שהיא בעצם מגלה לי דברים, תודעה שנראית לי נורא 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 יציבה. היכלי התמורות זה דברים שהם במהות שלהם ממירים את עצמם, כל הזמן משתנים. אנחנו כל הזמן משתנים, אנחנו עצמנו חיים באיזה תודעת היכלי תמורות. מתי אני חי בנכון? כשאני לומד להתמיר דבר בדבר. ברגע שאין לי את היכולת להתמיר דבר בדבר, אז אני קלו בהיכלי התמורות. זה מין דבר מאוד מאוד מפחיד. להיות קלו בהיכלי התמורות, זה בעצם אני פגשתי איזו עוצמה שבי, ונתקעתי איתה באיזה פאוזה מסוימת. היכלי התמורות הם בעצם מגלים לי שאני, הם בעצם בוחנים אותי כמה אני בחרדה על החיים. הלוחם הוא חלק מהדברים שבהם הוא לוחם על ידי חיזוק האני הפנימי, זה בחרדה. כל תוספת שאני מצליח לחזק באני הפנימי, היא מרפאה עוד אחיזות של חרדה. חרדה זה ההפך מאהבה. ככל שאני יותר חרד, ככה אני פחות אוהב. כי אני חרד על הדבר הזה ועל הדבר הזה ועל הדבר הזה, זה נורא, נורא, נורא מפחיד אותי, ואני חי את הפחד הזה.
בהיכלי התמורות עליתי על משהו מוצלח. זאת אומרת, למשל, באדם גילה איזה עיסוק שהוא די טוב בו, הוא גם נהנה בו. הוא עושה את העיסוק הזה, הוא עוסק בו, וטוב לו. ואז הגיע הזמן שיעבור לעיסוק אחר. כאלה הם היכלי התמורות. אם אני כלוא בהיכלי התמורות, אני אלחם על להישאר באותו עיסוק. אני אלחם על הדבר הלא נכון. אני בעצם מפספס את המלחמה האמיתית שלי, ואני אמשיך להיאבק במה שכבר לא רלוונטי. הייתה לי איזו תקופה מוצלחת, בגיל 14, כל הילדים אהבו אותי, ושם זה נגמר הסיפור. אני מנציח את החלק הזה, ואני אומר, בוא נגיל 14. איזו תקופה, תאמין לי. זאת הייתה תקופה. תקופת הזהב שלי. אז, באמת, היה משהו טוב. ברגע שאני שוחה מחלי התמורות, אני לומד להילחם על הדבר הנכון, ממרחק תביא לחמה. אני בעצם מגלה את החלום האמיתי שלי. החלום האמיתי הוא צריך להיות בעצם מתוך מקום מודע, אבל לא מתוך מקום רחוק מדי. מה זה מקום רחוק מדי? זה בעצם מקום שהוא לא תלוי בי. אני נלחם על משהו, אבל הוא לא תלוי בי. אז זה אומר שאני בעצם, זה לא החלום שלי, זה לא המלחמה האמיתית שלי. כי כשאני נלחם על משהו שהוא לא תלוי בי, אני בעצם מוצא את עצמי נאבק במציאות החיים שלי. אני במאבק בלתי נגמר. זה מתיש, זה מחלה כוחות. כשאני מתחבר למציאות החיים שלי, אז אני מפסיק להיאבק, ואני מחפש מה החלום האמיתי שלי, שממנו אני מפחד כל כך. אני מחפש בן אדם שיואב אותי, ואני לא מוצא איזה מתנדב באזור. אני נלחם על זה. אני נאבק בכל דרך אפשרית. אני עושה 20 טלפונים ביום למצוא איזה דבר כזה. לא הולך הדבר הזה. אני הולך ל-20 קואוצ'רים שונים, במקביל. לוקח מכל אחד עצה, ואני עושה לעצמי טבלאות על טבלאות. אני שם לעצמי יעדים, ואני עובר אותם כל חודשיים. כשבעצם אני מפספס את החלום האמיתי שלי, לאהוב את עצמי. החלום שלי תמיד אמור להיות לחלום שאני אמור לפגוש אותו היום. שאני צריך להילחם עליו היום. לא שאני אצטרך להילחם עליו כשאני אשיג אותו בעוד 20 שנה, או 5 שנים, ואפילו לא בעוד יומיים. כי בינתיים יש את היומיים האלה, את היום הזה, את התקופה הזאת, שעליה בעצם אני צריך להילחם. אם אני אמצא את המלחמה הנכונה, את הלוחם שיש בי היום, אני אקבל ריפוי מאוד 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 עמוק. רק אני. נכון, אתה שואל שאלה מצוינת. אני אחזור על השאלה. אני אתן את הדוגמה שיתמר נתן, זו דוגמה שהיא קוראת אצלנו בבית, ברוך השם. אתה רוצה שלא ידברו בקידוש, ואתה מוכן להילחם על זה עד הטיפה האחרונה. אתה תגרום לכל זמזום, החל מהזבוב הכי קטן ועד הילד הכי גדול, שכולם יהיו בדומיית תהילה, כמו ביום הזיכרון. ובסוף אתה תצליח לעמוד בזה, מקדש השבת, ופתאום תראה שיש איזה שקט דממה וסבל גדול, בלתי נורמל, בלתי יאומן. זאת אומרת, נלחמתי על הדבר בוודאות הלא נכון. לנו לקח זמן, במיוחד לי, לקח זמן לגלות שבשבת המלחמה האמיתית שלי זה איך אני יוצר שבת עם מתיקות של גן עדן לילדים. שזה בעצם היה המלחמה האמיתית שלי. לקח לי זמן לגלות את זה, כי זה מאוד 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 קשה לגלות את המלחמה האמיתית שלך, את החלום האמיתי. למה? כי יש לנו כל מיני ציורים
איך שבת צריכה להיראות. כולם צריכים להיות מסורקים לצד. זה מין פתאום איזה משהו כזה שאני לא מסורק לצד. סתם, לא הגעתי עד שם האמת. ואני אומר על דרך משל, וכולם ככה מסודרים, מתוקתקים. אני לא מסודר ומתוקתק, אבל בסדר, גם כן. כל החלומות שאנחנו מפילים הרי על הבן אדם האחר. ויש איזה שקט אחרי זה בקידוש, ואחרי זה בסעודה יש שירים. ואחרי זה אנחנו נהיה בעצם כמו כל שאר האנשים הנורמליים. האם זה חלק מההלכה? אני חושב שזה אפילו בניגוד להלכה. אני חושב שההלכה בעצם מחזקת אותנו לחזק אנשים לאהוב את השבת ולא לשנוא אותה. פלא גדול. ואם אני עושה בעצם את כל מה שאני יכול כדי לגרום בן אדם בעצם לקבל את המסר ששבת זה היום הכי מגיל בעולם, אז אני אומר, טוב, הצלחתי, עמדתי במשימה. זאת אומרת, הצלחתי לעמוד במשימה, להעביר את המסר שאבא ואמא אנשים קפדנים, ושבת זה היום הכי מגיל בעולם. שבוע טוב. אבל בעצם ברגע שאני מבין שהמסר הוא הפוך, אני צריך להבין על מה, איפה אני תופס את החיים, במה אני תופס אותם. זה סוד מאוד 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 גדול, כיוון שברגע שאני תופס את החיים מהמקום הנכון, אני משחרר אותם מכל שאר המקומות. ברגע שאני מנסה להיות באיזה בסריטה הלא נורמלית הזאת, של להיות בן אדם שפוי, להיות בן אדם אחד מכולם, שאין כזה דבר באמת, אני לא אצא מזה, או שאני אצא מזה בשן ועין. אני אשלם על זה בכאבי הנפש של הילדים שלי, של הזוגיות שלי ושל עצמי. ברגע שאני מתחיל להיות יצירתי ואני אומר, במה אני אוחז, במה אני מחזיק, מה אני שם ביד שלי, מה אני מחזיק, זה מה שיהיה לי. ואם זה הדבר הנכון, אז כנראה שיהיה לי גם הרבה יותר מזה. לאט לאט אני אגלה שיש הרבה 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 יותר מזה. אבל איזה פלא אם פתאום יש איזו שנייה של הקשבה, לא של שקט. שקט זה תוצאה של איום, אבל הקשבה זה תוצאה של הערכה. פלא גדול. שווה שנייה אחת של הקשבה בקידוש אחד שנעשה פעם בחמש שנים, משקט שנעשה 365 ימים בשנה. טוב, אין קידוש 365 ימים בשנה, אבל לצורך העניין, בטח אם באדם הוא מקפיד על הקידוש, הוא גם מקפיד על שאר הדברים גם במשך היום. יש לנו המון דברים שאנחנו יכולים להקפיד עליהם, ויש לנו הרבה יותר דברים שאפשר לשחרר אותם. אם אתה שם לב שאתה נאבק עם עצמך או עם האחר על הרבה דברים, זה אומר שכוח הלוחם הלך ממך, וצריך לחזק אותו מחדש. יש סיפור נפלא, קצת נתפסתי היום ברגי. אז רק אנחנו עכשיו, אני אכנס לאוטוסטרדה. אוטוסטרדה בקצב הלב, מה שנקרא, אבל... אז לפעמים יש סיפור ש... סיפור מאוד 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 חזק, שאני מספר אותו פעם בכמה זמן, על שני גנבים שהם עמדו ככה על איזה הר. היה איזה אחד שהיה לו יעלום מאוד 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 יקר. יעלום הכי יקר, כל החיים שלו היו ביעלום הזה. הוא אמר, יופי, אני הולך עכשיו למסע, לקח את החמור שלו, לקח את כל המטלטלים שלו, את כל הדברים שלו, היה לו גם כן כבשה, היה לו כבשה וחמור ובגדים ופעמון ואת היעלום הזה. אז הוא לקח את הכבשה וקשר עליה את החמור, ולזנב של החמור הוא קשר פעמון, ולפעמון הוא קשר את היעלום. הוא אמר, אני הולך בדרך, וכל עוד אני שומע את הפעמון, אני יודע שהיעלום שלי איתי, ואני יודע שכל הדברים איתי. שני הגנבים מסתכלים, אומרים, תראה איזה יעלום, בן אדם הזה הוא משהו משהו, שם את היעלום שלו בסוף החיים שלו. הסתכל אחד מהגנבים ואמר, אתה תראה שאני יכול לקחת לו את היעלום בלי שהוא ישים לב. הלך בצעדים של החמור, לאט לאט הוריד את היעלום והפריד אותו מהפעמון. הפעמון המשיך לצלצל והיעלום נפרד מהפעמון. וחיבר בחזרת הפעמון לזנב של החמור, והוא ממשיך ללכת עם החמור.
חזר, הראה לו את היהלום היקר, אומר לו, שמע, בן אדם כזה שאתה יכול לקחת לו את היהלום, אני יכול לקחת לו את הבגדים. אומר לו, מה, אתה רציני? אומר לו, כן. רץ אל הבן אדם ואמר לו, שמע, היהלום שלך נפל פה למים. אומר לו, מה, אתה רציני? מסתכל, רואה שאין את היהלום. אומר לו, כן, הוריד את הבגדים וקפץ למים. לקח לו את הבגדים ונשאר בלי הבגדים ובלי היהלום. איזה סיפור, אימה. כן, סיפור קשוח. זה הסיפור של החיים שלנו. כי בעצם כשאני שם את היהלום בקצה סדר העדיפויות שלי, ואני שם שם איזה מין פעמון שיזכיר לי שכל עוד בעצם זה לא אסון טרגי, אז אנחנו עדיין בטוב. כל עוד אנחנו בעצם מופיעים מצולמים בכל מיני תמונות ככה, בים, בחיוך, ככה, בפייסבוק, בכל מיני מצבים, זה בדרך כלל שלב לפני פרידה. והנה אנחנו פה, קינג קינג ככה, והנה אנחנו פה, ואז אני מזהה שזה רגע אחד לפני הפרידה שלנו, כיוון שזה בעצם הרגע שהחלטתי לשים את, לא בהכרח, זה גם יכול להיות זוגיות מצוינת, גם כן עם תמונות, כמובן. אבל זה יכול להיות, אבל אני צריך לשים לב לחיים שלי, מה הדבר שאני מחזיק? מה הדבר שאני אחזיק? מה? לא, תמונות בפייסבוק זה סתם צחוק, שלפעמים אני יכול להרגיש שאם אני בעצם... אם אני בעצם משדר את זה החוצה שאנחנו בטוב, אז אנחנו בטוב, כאילו כל עוד אנחנו ביחד, אז אנחנו בטוב, כל עוד אנחנו לא נפרדים, אז אנחנו שמתי בעצם את הפעמון הזה בקצה החיים שלי, ועל זה אני תולה את התקווה שלי, שאנחנו אנשים נורא נורא יפים, ואנחנו ביחד, אבל זה לא באמת מה שיכול להחזיק מערכות יחסים, זה לא מה שיכול להחזיק לי את החיים, זאת אומרת, השמחה שלי תלויה בזה שאני אחזיק בה, אחזתי ולא ארפנו, יש לי איזה נקודה שעליה אני לוחם, אותו דבר לגבי זוגיות. זוגיות זה דבר שמשתנה עם אותו בן אדם. זאת אומרת, אתה פוגש לך זוגיות, הזוגיות הזאת לא כנראה תשתנה, היא בוודאי תשתנה, היא חייבת להשתנות. אם אני מפחד מהיכלי התמורות ואני נלחם בהם, אני קלו בתוכם, פלא גדול. אם אני מצליח להבין שזה חלק מהעניין, ושם אני משחרר, אז אני יכול להילחם ולהחזיק בדבר חשוב לי. עמי השילוח מביא שזה היה הטעות של הבן של יהודה, ער. ער בעצם הייתה לו אישה, תמר. אשתו תמר הייתה, כתוב שהייתה אישה מאוד מאוד יפה, והוא פחד להכחיש את יופיה, אז הוא לא הכניס אותה להיריון. הוא פחד שהיא תשתנה. עמי השילוח מביא שזה הרבה יותר עמוק מזה. פחד שהקשר שלהם ישתנה. זה עמוק מאוד, כן. זה עמוק מאוד. הוא בעצם ידע, הוא אמר, וואו, התחתנתי אהוב ואהובה, נער ונערה. ואני לא רוצה שזה ישתנה אף פעם. אני מפחד שאנחנו נהפוך להיות אבא ואמא. אני מפחד שנהפוך להיות שני סקנים כאלה. והוא לא הסכים להיכנע למקום של ההמשך של החיים. כן, ניסה להנציח את זה, ובאמת, זה המקום ש... אני קלו בתוך היכלי התמורות. הקיום שלי הוא תלוי בזה שאני, יש לי אחד מהאמונות שלי, זה שאם אני לא משתנה, אז אני מחובר לאישיות שלי. אז יש לי אישיות ברורה. אבל בעצם ככל שאני לומד את האישיות שלי, אני לומד שאני חייב להשתנות. אם אני לא משתנה, זה מראה שהאישיות שלי לא מספיק ברורה. ככל שהאנכי הוא יותר ברור, הוא יותר מכוון, הוא יותר נוגע בנקודה, אז אני יכול להרשות לעצמי להשתנות, ואני לא רק יכול, זה קורה כל הזמן. רבי נחמן יש לו איזה דיבור מאוד מאוד נפלא, שהוא אומר, הרבה חברים שלי צדיקים, כל אחד מהם נעשה ממנו איזה משהו. הוא אומר, רק ממני לא נעשה איזה משהו, כי כל יום אני משהו אחר. פלא גדול, זה עמוק. זה מאוד מאוד עמוק. יש לנו תפילה גדולה להצליח להילחם על הדבר הנכון, זה שמשאיר אותנו משתנים. בעצם המלחמות הקטנות הן מגיעות מחרדה. חרדת החיים היא בעצם חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו, מהתרבות שלנו. חרדה זה חלק בלתי נפרד מהתרבות שלנו. אנחנו לומדים לפעמים בגלל החרדה, הולכים ללימודים מסוימים בגלל חרדה, אנחנו נכנסים לעבודה שהיא לא מתאימה לנו בגלל החרדה, אנחנו יכולים להתחתן עם בן אדם שהוא לא מתאים לנו בגלל החרדה.
החרדה זה חלק שהוא מאוד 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 מפעיל. הלוחם הוא נלחם בחרדה. איך אני נלחם בחרדה? כשאני בונה מקום בטוב, באישיות שלי. כשאני נלחם, אני נהיה לוחם של אהבה. אני בעצם מוסיף עוד ועוד ועוד חלקים של האהבה שלי לעצמי. האהבה שלי לעצמי יכולה לאפשר לי לאהוב עוד אנשים. אין לי שליטה בעצם מתי אני אפגוש בן אדם שהוא יהיה אהוב שלי, אבל יש לי כן יכולת להילחם על להיות אני אהוב של עצמי קודם כל. אין לי שליטה לגרום לילדים שלי להיות משהו שהם לא, אבל יש לי כן יכולת לתת להם אהבה ולהילחם על זה, להיות לוחם על הדבר הזה. זה סוד מאוד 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 גדול. ככל שאני מפתח אותו, אני מחזק את נקודת הלוחם שבי. אני בעצם מבין שזה חשוב לי בהווה. למדנו בתיקוני הזוהר. אחד מהספר תיקוני הזוהר זה ספר שהוא מפרש את המילה בראשית, שמשמור אתכם, ב-70 פירושים שונים. הוא מפרש, יש לו כמה תיקונים למילה בראשית, הוא מתקן איתה את התחלות החיים. אחד מהצירופים של מילה בראשית זה ברית אש, פלא גדול. ברית אש. מובא שבכל מערכת זוגית, בכל מערכת חיים שאני חי, גם עם עצמי, גם עם בן אדם אחר, אם אני חי אותה נכון, באיזשהו שלב אני מבין שיש פה ברית אש. זאת אומרת, אני עושה ברית עם האש. חז"ל אומרים, איש ואישה זכו שכינה ביניהם, לא זכו, אש אוכלתם. זאת אומרת, לא ידעו לעשות את הברית עם האש. כשאני לא יודע לעשות את הברית עם האש, זה יכול להתבטא בשתי צורות. או שהאש הזאת היא פשוט שורפת את הכל, מלחמות קטנות שפשוט פשוט שורפות כל חלקה טובה, או שאני מחבא את עצמי או את האחר. אני בעצם עושה לעצמי משוואה שלהילחם זה רע, להילחם זה לא רע. להיות לוחם אור זה דבר מדהים. אני חייב למצוא את הלוחם שבי, למצוא את הלוחמת שבי, כיוון שאלה הם מגלים לי את הגאולה שלי הפרטית. לדעת לעשות ברית עם האש, ללמוד איך אני עובד עם האש. יש תפקיד אצל האינדיאנים הקדושים, מה שנקרא, יש להם תקסים למיניהם, שאחד מהתקסים יש בהם ככה תפקיד שהוא נקרא שומר האש, נכון? מה שקוראים באנגלית איווה, fire keeper. שומר האש זה בעצם האדם שהוא נמצא שם בצד, והוא שומר שיהיה כל הזמן אש במהלך הטקס. יש תפקיד כזה במערכת זוגית. יש תפקיד כזה בחיים שלנו. בתוך החיים שלנו אנחנו צריכים לדעת להיות שומרי האש שלנו, כי יש לנו ברית עם האש. זאת אומרת, הלוחם שבך, הלוחם שבך, זה החלק של העוצמה שבך. וכל עוד אתה לא שומר עליו, לשמור עליו זה אומר לא לחבוט אותו. לשמור עליו זה אומר שהוא לא ישרוף את כל המציאות, כי הכעסים שלנו זה גם מתבטא מהעוצמות שבנו. אני חייב לשמור את זה, הכוונה להבין שיש פה איזה חלום עמוק שמחכה לי. ממרחק תביא לחמה, ממרחק תביא את חלומה. הלוחם זה מלשון החלמה. את הריפוי שלי אני מקבל כשאני מתחבר לעוצמה שלי בחזרה. כל עוד אני חי בלי העוצמה שלי, אני דיכאוני, אני מלנכולי, אני חווה את עצמי בלי עמוד שדרה, אני חווה את עצמי בלי חשק לשום דבר, אני מוצא את עצמי מרצה, ואני מוצא את עצמי בוגדני, בעיקר בעצמי. היכולת שלי לחזור ללוחם שבי היא בעצם יכולת להגיד, אני רוצה לבחור בחיים שיש בהם אש, המון אש. זה נקרא שכינה ביניהם. זה אומר שאני שומר את האש. זאת אומרת שהאש הזאת ברגע שהיא שמורה, ברגע שהיא נמצאת שם, שיש לה נוכחות, זה שכינה. זה מה שנקרא שכינה. ובן אדם שהאש שלו היא נמצאת בנוכחות נכונה, יש סביבו שכינה. ודברים מתחילים לקרות ברגע שיש סביבי שכינה. ברגע שיש סביבי שכינה, אז אני כמו חוויה של מגנט מול החיים בעצם, אני אמשוך אליי את האנשים הטובים, ולא באופן מקרי ורנדומלי יגיעו אליי אנשים, חלקם נחמדים, חלקם אביוזרים כאלה ואחרים, יונקי כוחות,
בלי כוונה רעה, אלא ברגע שאני בעצם מתמלא בכוחות של לוחם, אז אני מלחים אליי את כל הכוחות הטובים. אני מחליט שזה הברית שאני עושה עם החיים. הברית אש הזאת היא ברית שאני לא רוצה לעשות רק בזוגיות. זכו שכינה ביניהם. אני רוצה לעשות אותה מול החיים שלי. מול החיים. אני חייב לגלות את האש שלי. אני חייב לגלות על מה אני נלחם. כשאני נלחם על 1001 דברים, אני עדיין לא גיליתי על מה אני באמת נלחם. אני נעלב מ-1001 דברים, זה כמו להילחם על 1001 דברים. אני מקופח מ-1001 דברים, זה כמו להילחם על 1001 דברים. אני צריך להבין את סוד החלום שלי היום. יכול להיות ואפילו בטוח שהוא ישתנה בכל מיני רזולוציות, בעוד שנה, בעוד שנתיים, בעוד שלוש, אבל הלוחם הוא לוחם תמיד על דברים טובים. על חופש, על אהבה, על שמחה, על אמת, על כנות. אלה דברים שכשאני לוחם עליהם, אני מבין ששווה לי את כל המלחמה שבעולם, כי זה כמו לנשום, זה להחזיק את האש. יש לנו תפילה גדולה, מעומק הלב, להצליח לגעת במקום הזה, בנקודה שהיא מתמלאת בלוחם. אשתי היקרה סיפרה לי סיפור נפלא, כמובן, שהיא לוחמת מאוד מאוד, מאוד מאוד רצינית. אני לומד ממנה הרבה גם בנושא הזה. סיפרה סיפור שכותב אותו החכם רבי מרדכי וובר, עליו השלום. שהוא פלא גדול, באמת הוא פלא גדול. הוא זכה לגעת בסיפורי החסידות ממקום שאף אחד אחר לא זכה לגעת בו. והוא מביא סיפור נפלא על הרבי, רבי זושה, מהניפולי. רבי זושה הוא דמות של לוחם, ממש. אז רבי זושה היה חי בניאפולי. הרבה פעמים הוא חלק מהצמד הקדוש, רבי אלימלך ורבי זושה. הוא היה מדבר על עצמו בגוף שלישי. זושה ככה, זושה ככה. יום אחד הודיעו לו בשמיים איזה מין קול פנימי, אמר לו, שמע, יש פה את בעל האכסניה, בן אדם על הפנים, לא בכיוון, והוא זקוק, הנשמה שלו קוראת לנשמה שלך, אתה חייב ללכת אליו ולגעת לו בלב. טוב, רבי זושה מקבל את הציווי הזה, לא ידע על הבן אדם הזה, ניגש אל בעל האכסניה, אומרים לו, תשמע, הוא עוד שנייה כבר מגיע לאבדון עם החיים שלו, עוד שנייה עובר את הקצה. ניגש לבעל האכסניה, רואה שבעל האכסניה מוכר שחר לאנשים, לעיקרים שם, והוא ניגש אליו, אומר לו, שלום עליך. בעל האכסניה לא עונה לו, ממשיך למכור שחר לאנשים. אומר לו, רבי זושה, אולי אתה רוצה להגיד איזה תפילה משהו? מסתכל, אומר לו, סליחה, אני מכיר אותך? אומר לו, לא. אתה רוצה להגיד אולי איזה תפילה או משהו? אומר לו, מה אתה רוצה ממני? שתגיד תפילה משהו. בעל האכסניה הסתכל עליו, אמר, בן אדם הזה מתחיל להצבן אותי, ממשיך למכור את מה שהוא רוצה למכור, אבל רבי זושה מבין שיש לו איזה עניין עם הבן אדם הזה, מה שנקרא, אל תנסו את זה בבית. באמת, אל תנסו את זה בבית, גם אם אתם שומעים קרוזים. משמיים, אל תנסו את זה בבית. טוב, רבי זושה, הוא רואה שהוא חייב לגשת אל הבן אדם הזה, והוא פשוט תופס אותו במאחורה של הזרוע, תופס אותו ואומר לו, אולי בכל זאת תגיד איזה משהו. מסתובב עליו בעל האכסניה שהוא היה גורילה די רצינית, בנוסף להכל, תפס את רבי זושה בשתי ידיים, והתחיל לדחוף אותו ולדחוף אותו ולדחוף אותו, עד שהכניס אותו לאיזה חצר מוזנחת, ונעל אותו בתוך החצר. ודחף אותו על הרצפה, רבי זושה נפל על הרצפה, ונשאר בתוך החצר יממה שלמה. עכשיו מה קרה? החצר הזאת, אירופה, הייתה קפואה מקור. ירד שם שלג, ורבי זושה מתחיל להתכסות בשלג. מתחיל להיות לו קר, אבל מה זה קר? קור אימים. ורבי זושה אומר, זושה חייב חום. חייב חום. הוא לא רואה שם שום דבר שיכול להתחמם איתו. עד שהוא מצא שם איזה אופן, גלגל של מרכבה שהיה זרוק שם. לקח את הגלגל בשארית כוחותיו, אימץ אותו אל החזה שלו, והתחבק עם הגלגל הזה. הגלגל הזה
עורר את הגלגל העליון של המרכבה העליונה, והתמלה הגלגל כולו בחום. התמלה החזה של רבי זושה כולו בחום, והלב של רבי זושה התמלה כולו בחום, עד שזושה נהיה מלא, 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 מלא בחום. פלא גדול. הוא היה יכול להישאר מת, בתוך הקרירות, בתור הכפור, בתוך המקום הכי חלול בעולם, בתוך הניקור הזה, אבל הוא הצליח למצוא מקור פנימי של חום אישי. הוא הצליח להיות לוחם של אהבה. הוא הצליח להתחבר לנקודה שלו. הוא הצליח להתחבר לציר שלו עד שהוא נגע באופן של המרכבה העליונה. הוא הצליח להתחמם מחום מעצמו, לא מאחר, לא משום דבר אחר. כך הוא נשאר במשך יממה. אחרי יממה באה לאכסניה, פתח את החצר, הוא נכנס, הוא רואה את רבי זושה מחבק אופן ומחייך, ונראה שהוא אדם שהכי טוב לו בעולם. הוא נראה אדם שלם, אדם חם, אדם עם חום פנימי. הסתכל בעל האכסניה והתחיל לבכות. אמר לו, תהיה לי למורה. פלא גדול. יש לנו תפילה גדולה. למצוא את מקור החום שלנו בפנים, בתוך הלב. יש לכל אחד ואחת מאיתנו אש. האש הזאת, בגלל שאני התרחקתי ממנה, אני לפעמים לא יכול להרגיש אותה. אני חייב לחזור לעשות ברית עם אותה אש. למצוא את מקור החום הזה. ולהתחיל להגדיל אותו, ולהגדיל אותו, ולהגדיל אותו. למצוא את החום הטבעי שנמצא בתוכי. ולתת לו להנחות לי את הדרך. למצוא את המלחמה האמיתית, את הלוחם האמיתי, את הלוחמת האמיתית שיש בכל אחת ואחת מאיתנו. זה שלא יוכלו כל אויבי לגוע בי. כשאני רוקד כנגדך, כשאני בעצם נמצא מול המקום הנכון, כשאני בעצם עובד מול המקום הנכון. כשאני לא בורח לחפש את החום שלי מאנשים אחרים, מדמויות אחרות, אלא מחזיר את הברית של האש הזאת לנקודה הכי פשוטה שנמצאת בתוכי.
Lord.